משהו כי אני חושב שהוא רע, ואז אני מתבונן, אני מגלה שהוא לא רע. לא, אבל אני בכל זאת עושה אותו. אבל בתוכי משהו מרגיש, למשל, מה שאמרתי עכשיו, לחסוך סכום גדול של כסף שאני אוכל לנסוע לשנה מחוץ לארץ. אוקיי. ואתה בכל זאת לא עושה אותו. אני עושה אותו, אבל משהו בתוכי... למה אתה לא... כי זה לא אמת. ברור, ברור שאתה לא שלם עם זה, כי זה שקר. אדם משקר את עצמו, אומר, למה אני לא מרגיש שלמות? כי אתה משקר את עצמך. מצד האמת, גם אם אתה תחסוך את הכסף ואתה תהיה שם, אתה תסבול כמו פה, זה לא משנה. גם שם אתה תחשוב על פרויקטים חדשים, לא? פה אתה חושב איך לעשות פרויקטים כדי להרוויח כסף ולנסוע לשם, אז תהיה שם על מה תחשוב. על איך לעשות פרויקטים חדשים כדי לנסוע עוד פעם למקום אחר. אתה מכיר מישהו שסיים את הפרויקטים? ביל גייט סיים את הפרויקטים? לא, סיים את הפרויקט, זה לא פרויקט חדש, להציל את הרעבים באפריקה. הוא יסיים עם הרעבים באפריקה, יהיה לו פרויקט איך להציל את החייזרים על הירח. יסיים החייזרים על פרויקט אחר. הוא פרויקטלי, הוא כמובן יתעסק בפרויקטים. אבל לא נגמר, אין לזה סוף. לכן זה שקר. החשיבה שמחר יהיה יותר טוב היא שקר. ולכן אתה לא שלם עם, עם ההחלטה. תבין, החוסר שלמות הוא נובע מכך שאדם לא שלם עם, עם המחשבות שלו. יש פה שקר ואמת מעורבבים. עכשיו, מה האמת? אז למה בכל זאת אתה כן חוסף? בשביל שאלה טוב, אם זה כל כך ברור שזה לא נכון, אז למה אני חוסף? אני אגיד לך, נכון? זאת השאלה. כאילו, אם זה כל כך ברור, אז למה אני חוסף? כי המהות של החיסכון היא מההבנה שפה זה לא טוב. וזה נכון, כי פה זה לא טוב. יש שני צדדים למטבע. תבין, אתה חוסך לא כי אתה רוצה להגיע לשם, אלא כי אתה לא רוצה להיות פה. זאת אומרת, מתי אני אוכל להשתחרר מהעבודה? אז נחסוך כדי להשתחרר מהעבודה, וזה נכון. באמת, אתה צריך להשתחרר מהעבודה. כאילו, החיסכון הוא מבטא את החוסר צביעות הרצון שלך מהעבודה. אם היית מאוהב בעבודה, לא היית רוצה לעזוב אותה, אז לא היית חוסך כדי לעזוב אותה. זאת אומרת, החיסכון הוא בעצם מבטא את החוסר צביעות רצון שלך מהעבודה. וזה נכון. אבל מצד שני, אתה לא שלם עם זה, כי אתה יודע מצד האמת שהאלטרנטיבה היא לא יותר טובה. כי גם תהיה לך מה שיהיה, גם אז זה לא יהיה מספיק טוב. ואם אתה תבין את זה, אם אתה תסתכל על הדברים כהווייתם, אז ממילא תמיד יהיה לך טוב. כי אתה פעם אחת תבין שזה תמיד רע באותו מידה, או תמיד טוב באותו מידה. אז מה, אני לא אעזב את העבודה, אני אעזב את העבודה. בסדר, אבל זה כבר לא ישנה לך. כי זה לא משנה.